שלום לכולם, כאן הערוץ אוריון האנימה, והנה אנחנו מתחילים כמובן כרגיל אזהרת ספוילרים, והנה אנחנו מתחילים בצ'פטר 1147 של וואן פיס. ובתחילתו אפשר לראות, אחרי שסול נפל אנחנו רואים פלשבק מהעבר שבו הוא אומר לה, רובין, צ'ופה תתחבאו בזקן שלי, עדיף שהאבירי האלים לא יראו אתכם, שלא יראו שיש פה שני אנשים מאוהרה. כן, אפשר לראות שסול די יודע מי הם האנשים האלה, הוא זיהה אותם בתור האבירים הקדושים עם הריג'ואה, וכאן זה די מעניין. אנחנו רואים שחצי מצוות כובע הקש באופן די מפתיע גם ג'ינבי הובס, ואפשר לראות שבאמת האישה הזאת שהיא בכלל השם שלה זה גנקו, הצליחה כאבירה קדושה להביס את כל חברי הצוות החלשים של לופי, אבל באופן מפתיע גם את ג'ינבי שאמור להיות די חזק. ויש פה משהו די מפתיע לגביה, מסתבר שהיא מעריצה של המוזיקה של מלך הנשמות של ברוק, והיא רוצה שהוא יהיה העבד שלה בתור תן ריוביטו, אוקיי? ואפשר לראות שברוק די מעצבן אותה, והוא אומר לה שהוא לא יכול בגלל שהוא מכבד את לופי והוא הקפטן שלי, ואפשר לראות שכן, ברוק כן מכבד אותה. אני חשבתי שהוא יגיד משהו טיפשי יותר, והיא בועטת בו על זה מרוב עצבים שהוא מסרב לה. אוקיי, אנחנו ממשיכים, אנחנו רואים שאותו אביר קדוש מדבר עם ההוא שנראה כמו דרקון, והוא אומר לו, עכשיו תמשיך את יצירת החלומות שלך. אפשר לראות שממש הענקים נלחמים באלבאף, ואפשר לראות שהענק הזה ארלין מדבר עם הדרקון השמימי שמדבר איתו, והוא אומר לו, אני יודע שעכשיו שהמלך של הרלד לא נמצא פה יותר, אתה תהיה במקומו ואתה תעשה את ההחלטות לכך שהענקים של אלבאף ישרתו אותנו. המטרה של הממשלה הלאומית של האבירים הקדושים לחטוף את הילדים במטרה להפוך את אלבאף אף ללוחמים שכירים שלהם ולסחוט אותם. אוקיי, זה ממש מטרה אכזרית. אפשר לראות שמי שמוביל את הילדים זה קולן, הבן של סקופר גבן, ואפשר לראות שהילדים כבר ערים והם לא יכולים לעצור בגלל שהם עדיין הולכים, ואפשר לראות שהוא אומר להם שבניגוד אליהם הוא לוחם אמיתי. ואפשר לראות עוד שפתאום אחד מהפחדים של כמה מהענקים מצוות של דורי וברוגי רואים את הסיוטים שלהם, האימהות שלהם שהם התחילו לפחד מהם. זה דבר כזה מטומטם, והם אומרים התנצלויות שאני ממש לא אומר את זה ככה, סליחה שלא זרקתי את הזבל, סליחה שהשתכרתי. בקיצור, הסיוטים הכי גדולים שהם והפחדים הכי מטומטמים שיש. לחשוב שלדורי וברוגי יש פחדים כאלה דבילים. ובהמשך אנחנו רואים שאותו או אביר קדוש מדבר עם הענק הכזה, כן, והוא אומר לו שאם אתם לא תסכימו אנחנו נהרוג את הילדים או משהו כזה. אפשר לראות שמציגים לנו את השמות של הילדים, כמובן לא נעבור על זה, ואפשר לראות שאותו הענק זקן אומר שזו בעצם הנכדה שלו, בעצם ליתר דיוק הבת של הנינה שלו. זה די מעניין. אפשר לראות שהשמות שלהם מוצגים אחד אחרי השני, ואנחנו רואים שמישהו עוד מגיע, זה בעצם אשתו של סקופר גבן שמחזיקה אותו, והוא אומר שהוא הולך להציל את קולן. ואפשר לראות שאנחנו לא יודעים עדיין מה הסיפור עם לופי, מתי הוא יחזור, ואפשר לראות שבאמת הם מתחילים לדאוג, ואפשר לראות שסקופר גבן מחליט לצאת לדרך והוא לא לבד. רובין מחליטה גם היא לעשות את הצעד שלה, אוקיי, ואפשר לראות שצ'ופה אומר לה לא, ואפשר לראות שאשתו אומרת לו אותו הדבר, אל תעשה את זה. כן, נראה שסקופר גבן ורובין יוצאים לדרכם כדי להילחם באבירים הקדושים. כמובן עדיין לא הגיע לנו החלק של לוקין ושל לופי בעניין הזה, מה בעצם קורה פה, מתי הם הולכים לחזור. וכמובן צ'פטר הזה לא היה ארוך יותר מדי, אבל כמובן עד כאן הערוץ אוריון האנימה, תשאירו לייק וסובסקרייב.